אתה מצלם? כל הכבוד, שלום לכולם. שלום אידי, אהלן, מה העניינים? ערב טוב לכולם, היום אנחנו באירוע מיוחד מאוד. אידי בן 40! מזל טוב. כתבנו לך פה איזה שיר צנוע. לא השתמשנו בשירותים שלך הפעם לכתוב את השיר. אנחנו מקווה שעשינו עבודה טובה. אתה תשפוט בעצמך. רגע, יש לי נערת המים, תעבירי בבקשה את הפלייליסט. אתה יכול לערוך את זה אחר כך? זאת אומרת... אפשר לנסות. אפשר לנסות לערוך? כן. לא, אולי נכניס אחרי איזה שיר אחר, כי עכשיו אנחנו מתאמנים פעם ראשונה. אני לא יודע את זה, אין מצב. יאללה. ננסה. ננסה. יאללה. קדימה. אוקיי. 3, 2, 3, היום חוגג 40, אידי, כאן כל החברים, אידי, אותך מאוד אוהבים ולכן אותך מפתיעים, אידי, מלאכותי שחור, אידי, השיער כבר עבור, אידי, רעלנה לי תחור, לכן אורית עושה שחור, לכן נשאיר ביחד היום ברזילי, לא סתם סוכן ביטוח, מהו שתבוא. אתה צריך לשנות את אורית לנפות ולצאת לדיון גדול ולילה אידי בפיתוח גדלת אידי עם אורית התחתנת אידי עלתה לנסוע חלמת עם לך איש חלתה אידי זאת האיום שומר אידי לבוקר הוא יתמגן אידי סבוקר היא מזכר אז אורית לא מחכה לכן נשאיר ביחד ברזילי לא סתם סוכן ביטוח נאו שתבוא אתה חבר אמיתי עובר לבית פרטי עוד תשמעו כל החלומות ברזילי לא סתם סוכן ביטוח נאו שתבוא אתה חבר אמיתי עובר לבית פרטי תשמעו כל החלומות. אידי, מזל טוב. אוהבים אותך. אוהבים אותך שיהיה בהצלחה בסוף. יאללה, תעשו עוד טייק. להקת הפרעת הקצב. תעשו עוד טייק ולא שרתם זה. מה? אני חוזרת. רגע, שכחנו רגע אידי משהו. רגע, לא, תתאמן, אוקיי. אני חוזר הביתה, אני חוזר לריינה, זה לא הכל. ביתה לחיים, לשכונה ולחיים גם. אוקיי. אני חוזר הביתה, אני חוזר לרעיה, אני חוזר לשכונה ולחיים גם.